נקודה, ישראל. אומרת אופרי, מדברת עם נשים חרדיות. אולי אתה לא מכיר את כל הקולות האלה? חרדיות, אני לא אומר, נשים חרדיות זה א', חרדי היום, יש, כמו שאמרתי, 1,200,000, יש כמובן בקצה הכי ליברלי ובקצה הכי שמרני, אבל החרדים המסרים שאני מכיר, אין להם בעיה עם הסיפור הזה של האוטובוסים הזה, ועכשיו אני חושב, היה לא מזמן איזשהו תחקיר, הוא גם בשנה שעברה וגם בזמן הממשלה של לפיד ובנט, היו את אותם מקרים, תמיד בקיץ יש את הסיפור הזה, בכלל לא היה מדובר אגב בחרדים שהורידו נשים מאוטובוסים, הסיפור הזה של המעיונות למשל, מדובר על אחרי שעות הרחצה של כלל הציבור, זאת אומרת לוקחים פה איזה משהו אזוטרי והופכים אותו לקמפיין הפחדה מהממשלה הזאת כי רוצים להפיל את נתניהו. אז בוא רגע בקצרה ישראל, מה האפקט שזה יוצר עליכם? יוצר זה מרחיק את הציבור החרדי מאותו ציבור ליברלי, במקום לפנות, במקום לייצר שיח, במקום לנסות, אני מקווה שגם הערב יקבלו אותם יפה, ושזה לא יגלוש חלילה לאלימות, ואני יודע שהרבנים גם יצאו בקריאה כזאת, אבל עדיין זה לנסות, כמו שאמרת, להכניס רגל בכוח לטריטוריה אחרת, בזמן שהחרדים בכלל לא באים לאוטובוסים בתל אביב, הם בסך הכל מבקשים שבבני ברק ישמרו על הכללים שלהם, אני חושב שזה מיותר, זה לא נכון. אוקיי, אז בוא נשמע, אולי